מדינת ישראל צריכה לקבל החלטה שאומרת, אנחנו נלחמים בפשיעה. המשמעות של ההחלטה היא לא תמיד כסף, היא לא תמיד כוח אדם, אבל היא חקיקה. אם נחליט, ומדינת ישראל תחליט, שהיא מסייעת למשטרה בחקיקה, באמצעים טכנולוגיים, בהכבדת היד על העבריינים, בתוספת משאבים, אבל לא גדולה, כדי לפנות את הכוח לבעיות שאתה מדבר עליהן, בעיות רכוש שמציקות לנו יום-יום, כמו מגנבת אופניים עד פריצה לבתים וגנבת המכוניות, שהיום הגענו למצב שגונבים לך מכונית, אז אתה הולך למשטרה רק כדי לקבל אישור לביטוח, אפילו לא מנסים לבדוק למה, או פריצות לבתים, או גונבים לך את האופניים, זה מתסכל את הילד, גנבו לו את האופניים, אף אחד זה לא מעניין בכלל. לכן החדירה לפרטיות הזאת, והפגיעה ברכוש של האנשים, הפגיעה בביטחון האישי, יש לה מענה אחד, החלטה של מדינת ישראל על ידי תוכנית גדולה, תוכנית כוללת. אני לא רוצה לומר כרגע משטרה קהילתית או משטרה עירונית. יש המון שיטות ויש המון דרכים לפתור את זה, אבל לדעתי מדינת ישראל לא קיבלה עדיין החלטה שהיא רוצה להילחם במשפחות הפשע, החלטה שקיבלו אותה במדינות אירופה ובארצות הברית לפני מספר שנים. כמו שאתה יודע, בימים האחרונים סיימנו בוועדת הפנים של הכנסת לחוקק חוק של תוכנית להגנת עדים, שזו תוכנית שעוזרת מאוד למשטרה לקבל עדים שיהיו מוכנים להעיד נגד ראשי משפחות פשע, וכמובן לקבל אזרחות זרה ולנסוע לחו"ל, לקבל תגמול, לא תגמול על העדות, אבל אפשרות לחיות בחו"ל, דבר שמאוד יקל על המשטרה, אבל זה מעט מדי ועדיין לא מספיק. יש עוד כמה חוקים שהמדינה צריכה לחוקק, לסייע למשטרה, ולדעתי החלטה להילחם במשפחות הפשע, היא תצליח והיא גם תגרום לכך שיתפנו כוחות, כמו שאמרתי לך, לבעיות הרכוש הקטנות שמציקות לנו יום יום.